כל החיים אני רץ. יש אנשים שנולדו לרוץ, שאין להם שום ברירה אחרת. הבעיות מתחילות בדרך כלל דווקא כשאתה עוצר. שתי את ההגירה. מה אתה עושה? אם אתם שולחים אותנו חזרה לאריתריאה, אני מת. כולם פה? יש לנו נמלט! מה? איפה הוא? ג'ימי, וולקאם! וולקאם! היי, אני מתה, וטים CEO. תכירו, ג'ימי מיקל, היהלום החדש של מכבי רמי לוי נתניה, הישר מניגריה. חושבים שאני שחקן כאן רוגל מניגריה. I remember my first day here. If you want a tip from me, don't eat their hummus. Benzona. It's not good. I don't know what to do. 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 የለት ተመስገን ያቸሩ መመኝ ዳለ እዚሁ ባመተምር ወራለ ሁላችንም ነው ለታስበ እኛለ አለ አለ Who are you? איך את ואבא שלך תראו שהשחקן שאתם הבאתם הוא בכלל פליט? היי, משטרת ההגירה. צור, גבר. תביני ירון. חייב לרוץ. רוץ! אלוהים אולי לקח לי הכל. אבל הוא נתן לי מתנה גדולה, את הכישרון לרוץ.